עם מי יש לנו הכבוד? שי וריקי כהן? לא. ריקי כהן מחדרה? מעריץ. תרשי לי לצטט את המשורר האהוב עלייך, יהוד לפיד. איפה הכסף? אתה יודע כמה הוצאות יש למעמד הביניים? אנחנו משלמים על ערוץ לוגי בשביל דנה, ערוצי הספורט הם בשביל גל. ושי עוד רוצה לשדרג לאינטרנט 100 מגה. בשביל זה ויתרתי על ערוץ האוכל. למה לוותר? תעשו טריפל הכל כלול של הוט, תקבלו טלפון, אינטרנט 100 מגה לג'ינג'י, ואת כל הערוצים בטלוויזיה פתוחים. ויש גם שי. חודש מתנה. בכסף שתחסכו, תתארגנו על עוזרת. איזה בלגן פה. בוא, בולדוג, ירד לי החשק לעבוד. רוצים לחסוך בהוצאות התקשורת ולקבל הרבה יותר? הצטרפו להוט, לטריפל הכל כלול. אינטרנט 100 מגה, טלפון בלי הגבלה, וכל ערוצי הטלוויזיה פתוחים. ועכשיו חודש מתנה. הוט, לפרטים ולהצטרפות, לחצו כאן.